השיעור מוקדש לרפואת הילד יהודה יאיר בן יוספה יהודית. לפני 4 שנים עלה הרב נחמיה למרומים בכל המועד סוכות, לכן אנחנו נוהגים להתייחד עם זכרו ביום האחרון של הזמן. איש צדיק תמים הולך את האלוהים עיין נחמיה ודורותיו. בדורות האלה קשה להיות צדיק, והוא היה צדיק. שום דבר לא הצליח להזיז אותו אף פעם מצדקותו. כאשר חיים בתוכנו צדיקים, זה הוכחה שמשה אמת ותורתו אמת. כי אנשים טוענים התורה היא חזון רחוק, יפה, היא לא אפשרית לקיום. אבל אתה רואה צדיק המקיים כל התורה, אתה רואה, אתה משתכנע שכלית, ניסיונית, מעשית, שהתורה אמת. יתר על כן, לא רק בשכל, אלא בהתעוררות הדבקות הפנימית, יש לך חשק להיות כמותו. כדברי הרמב״ם, הלכות דעות, פרק א', פרק ו', הלכה א' וב', שאדם נמשך אחר רעיו וחבריו ועושה כמעשיהם. הוא גם מבין בשכל וגם נמשך בכוח החיים, בלי לדבר על ההשפעה הסגולית הנסתרת שיש לצדיק על כל הנשמות בנימים רזיים נסתרים. ובכל זאת יש ספק האם הרב נחמיה הוא היה ספר מסילת ישרים חי או ספר קיצור שולחן ערוך חי. פעם הרב רונסקי ז"ל, כשהיה תלמיד, היו הולכים לשיעורים של הרב ציודה, אבל לפעמים היו מחכים שם, והנסיעה גבתה זמן, הוא לא הלך, הוא לא רצה ללכת, ביטול תורה. היה שקדן עצום. אמר לו ראש הישיבה, הרב כהן ממבשרת ירושלים, הרב אורי כהן,
לימוד מסילת ישרים זה ביטול תורה? לא. אז לך לספר מסילת ישרים החי. אז הוא הלך. הוא בעצמו היה ספר מסילת ישרים החי. אז הרב נחמיה, האם הוא היה קיצור שולחן ערוך חי? או ספר מסילת ישרים החי? תשובה? ספר מסילת ישרים החי? כי ספר מסילת ישרים גם כולל את הקיצור שולחן ערוך. בשלושת החטיבות הראשונות של הזהירות, של הזריזות, של הנקיות. וככה היה הרב נחמיה, שהקפיד מאוד מאוד על כל דבר. היה מלמד בתלמוד תורה, תלמידים, ילדים, לא היו גומרים את האוכל, כנהוג, רצו לזרוק, אמר להם לא, לא, לא זורקים, תביאו לי, הוא היה אוכל. בל תשחית. כל מה שהתלמידים רצו לזרוק. אולי זה לא קיצור שולחן ערוך. אולי זה מסילת ישרים. אדם אסור לא לזרוק. אבל האם הוא חייב לאכול מה שאחרים זורקים? במיוחד ילדים. זה מסילת ישרים. מסילת ישרים זה מעבר לחובה. בצבא היו נכנסים מילואים לחדר, היה אומר חכו, נכנס לבד, מוציא מן הכיס טוש שחור ומכסה את כל מה שהיה כתוב על הקירות, כללות וכו' וכו'. ולא כעסו עליו. ולא אמרו לו מה אתה מתערב. ולא אמרו לו למה אתה קובע לנו את החיים. כי כולם אהבו אותו. לא היה אדם שלא אהב אותו. לא היה אדם מסוגל לחוס עליו. אי אפשר היה. אפילו הערבים פה בסביבה, אחרי שהוא עלה למרומים, באו ואמרו למשפחה, הוא היה איש טוב. הוא היה אדם טוב. כך הם אמרו. אפילו הערבים, מיוזמתם. אי אפשר היה, אי אפשר היה לריב איתו. וגם הוא. מעולם לא כעס על אדם. אולי גם זה מסילת ישרים. כי אם אדם כועס מדי פעם, זה לא איסור תורה. זה מידה. אם זה מדי פעם, מדי פעם. הוא לא כעס אף פעם. אבל הרגישו שזה לא דבר שצריך להתגבר, לכבוש את יצרו. זה היה טבעי אצלו. הוא גם אף פעם לא הרים את הכל. על אף אחד. לפעמים הילדים שלו עשו שטויות, ככל הילדים. אז כתוב הרמב״ם בהלכות דעות, במקרה כזה צריך להרים את הטון. לעשות את עצמו כועס, כאילו כועס ולא כועס. אז הוא עשה מה שכתוב ברמב״ם. אבל זה לא פעל. הם ידעו שהוא לא כועס. אז זה לא פעל. היה לא רק, אם כן, קיצור שולחן ערוך. אלא הרבה יותר.
כל דבר שעשה, עשה במסירות עד תום. בגיל מסוים, ומספר ילדים מסוים, פטורים מהצבא. התנדב, הלך לצבא. בסוף כבר לא רצו אותו בצבא. אז הוא כבר עשה קורס רבנים צבאיים, שבזה יוכל להיות בצבא. יתר על כן. הוא עשה כל הזמן תרגילים של שמירת כושר. לא בשבילו, אלא בשביל הצבא. שיוכל שם למלא תפקידו כמו שצריך. כל דבר שהוא עשה, הוא עשה ברצינות. כל שיעור שהוא שמע באותו תלמיד, הקשיב מילה מילה ורשם בשולי הספרים שלו מה נאמר בשיעור. כל הספרים שלו, יש הערות שוליים בצד, כתובות בכתב יפה, קטן, בהיר, בריר, אבל צבעים שונים וסוגים שונים של הארון. הכל מסודר לפלי. אבל לא בגלל שהוא היה כל כך רציני, הוא לא היה אדם שמח. שמח, הומור, תלמידים צעירים, שבושים, נותן להם הרגשה טובה. אחר כך היה רם במכינה, שם הרבה פעמים חבר'ה בודדים, היה משמח אותם, מזמין אותם הביתה, שיהיו אורחים קבועים בבית, שיאכלו, מאיר פנים לכל אדם. האמירה הזאת, בניין האומה בבת חינם, שכתובה על הדפים של הישיבה, על החולצות של הישיבה, אצלו זה היה כתוב על הלב, וגם על גם על הציוד שלו, על הרצועה של הנשק שלו. זה היה המהות שלו. בניין האומה אהבת חינם. זה הוא. כבוד חברו, הוא לא נתן לתלמידים לחכות אף אחד. מן הדין מותר לחכות אם אין בזה ביזוי. אבל זה לא דבר קל. שלא ייכנס פירור של ביזוי. הוא מחה בכל תוקף. לא לחכות אף אחד. ספק. ספק ספק המתכבד לקנות חברו. הוא לא נתן. הוא בעצמו, וקיבלו את זה, כי הוא בעצמו ריבד כל אחד. למה תורה? הרבה, ידע המון דברים. אפשר לראות בספרים שלו. איזה השקעה בספרים. תצא הוצאה חדשה, שתכלול הרבה ספרים. לכבוד ההשכרה שלו, לא זוכר מתי, ערב שמחת תורה או משהו. אבל הוא לא היה מתנשא, אני יודע, אני יודע. ענב, צנוע, נחבא אל הכלים. יוצא
שמה שהוא עשה ביום האחרון של חייו, זה לא דבר חורג מאישיותו. זה זורם, נובע, סיכום של כל האישיות שלו. שמע קולות ברחוב. אישה צועקת, לא זוכר, ילדים צועקים. והרבה אנשים עמדו שם, כאילו אין כלום. מהר ירד לרחוב והציל ולחם במחבל, והמחבל הרג אותו. הוא לא היה חייב. הוא בבית. מה, כל פעם שצועקים ברחוב, ילך לחלון להסתכל? לא חייב להסתכל. יש משמר הגבול. אשתו מיד ירדה אחריו. בנס, המחבל לא ירה עליה, אלא ירה על החיילים. ומיד החיילים הבריחו אותה הביתה. הוא לא חשב אלף פעמים. במצבים כאלה, אם אדם הוא חושב, עד שהוא גומר לחשוב, זה כבר מאוחר. זה היה בטבע שלו. הוא לא יכול לעמוד מנגד כשיש דבר כזה. אז כל חייו הוא מסר נפשו. מסר נפשו על לימוד תורה, ומסר נפשו על מידות טובות, ומסר נפשו על חסד, ומסר נפשו על הצבא. כל דבר במסירות. ועכשיו מסירות נפש של כל חייו. הקדוש ברוך הוא, באותו רגע, אמר לפמליה דילה, תראו איזה בן אדם יש לי פה בתחתונים, תראו. כל החייו, הקדוש ברוך הוא אמר לפמליה דילה, תראו איזה אדם יש. וכשזה קרה, הוא אמר לפמליה דילה, אתם רואים? אמרתי לכם. ולכן, אמנם הוא הלך למרומים, אבל רוחו של אדם נשארת, נושבת, מתגלה בדיבורים, ברגשות, בשאיפות, באמונות, ולא תמיד יודעים מאיפה זה בא. לפעמים אדם מתנגן מנגינה. הוא לא יודע מאיפה באה המנגינה הזאת. כי המשורר של המנגינה מזמן הוא נעלם. אבל המנגינה נשארה. אז הוא, המנגן הזה, על כינור החיים, הלך למרומים. אבל המנגינה שלו, מנגינת החיים, והצדקות, והמסירות, היא ממשיכה להתנגן באווירו שלו. תהיה נפשו צורה, מצרור החיים עם כל הצדיקים.